בסרטון של היום פתחו את הנדר, ובגלל זה לא הייתי צריך לנסות לעשות דרך מהירה להגיע למקומות, וכן, זה בערך הסרטון. אז אל תשכחו לשים לייק, סאב ופעמון, ובואו נתחיל. אוקיי, אז לי יש קצת בעיה. העיר שלנו גדולה, וזו בעיה בגלל העיר שלנו ממש גדולה, וזו בעיה. אתם יכולים לראות שיש לנו פה את השכונה המדיבלית, שם את השכונה המודרנית שאין לי מושג איך קוראים להם, ושם עוד שכונה בכיוון אולי. אז כן, זו קצת בעיה. ומה שעוד יותר בעיה זה שלוקח כל כך הרבה זמן ללכת כל המרחק הזה, ובמיוחד כשאין אלייטרה להשתמש בה זה לוקח כל כך הרבה זמן. אז אני חשבתי על משהו שאנחנו יכולים לעשות רכבות. כן, אני מתכנן לעשות רשת שלמה של רכבות. מה שאני עשיתי, אני פשוט הלכתי ליד שמה, אני עשיתי שם ירידה קטנה, אני רגע אראה לכם. ממש פה אני עשיתי את הירידה הזאת, ואם אתם יורדים לפה אתם יכולים לראות שיש פה את זה, שזה בעיקרון, אם אני אקח פה את זה, אתם יכולים לראות שזה מגיע אל הבית שלי. בעיקרון זה קצת לגי, בכללי השארת אתה קצת לגי, קצת. פה אנחנו כבר מתחת לים. אם אני אחצוב פה, אתם יכולים לראות שאנחנו בים. אז כן, זה מה שמגניב, זה פשוט עובר מתחת לים. אני אתקדם פה עוד קצת. אני שמעתי משהו שפתחו את הנדר, אני לא יודע איפה הפורטל. איפה הוא יכול להיות? בוא נראה. איפה הפורטל של הנדר? אוקיי, הוא אמר לי לבוא, אני אבוא. זה במודרני כאילו? די, כמה זמן. איפה זה נמצא? מה? למה לפה? זה לא נראה לי כאילו של העיר, אבל זה שייך למישהו, אז איפה אני אכנס? וואו. כן, סליחה שיש כל כך הרבה לוגים. רגע. אוקיי. אתה במקום בלי לבה. אוקיי, מוכן? אוקיי, 3. לא. רגע. אני אסגור לגמרי שזה לא בטעות אפילו יעוף ללבה. אוקיי, 3, 2, 1. יש לי את השיקוי? אין לי את השיקוי. אבל אני לא מת. כן. אני לא מת. הנה, צריך להתחיל לשרוף, אבל אני על כמעט חיים מלאים. אני נראה לי חי. בטח שחיים אתה. אני חי, זהו, אני חי. רגע, שנייה. מה? ימי. אוקיי, אני חזרתי לכם חבר'ה, אני פה למעלה, מתחת לאדמה, אני אחזור רגע וגם ממני נעים דגון. אני שנייה חוזר לשם. אז אני כאן, ויש קצת דברים חדשים בנדר להראות. אז דבר ראשון, אתם יכולים לראות זה לדולף יש כמעט, וליאיר, איפה שהוא לא יהיה, יאיר. אני פה בחנות זבל. יש לו פול סט נדרייט ואת החרב היפה הזאת. נכון, אני פרו. לדעתי עדיין האמרלד יותר יפה. יודעים מה? תצביעו בתגובות, תכתבו בתגובות
מה אתם מעדיפים? את הטמפלייט קופר של יאיר, או את הטמפלייט אמרלד של וולף? אני עדיין לא יודע מה אני אשים. בכל מקרה, יש עוד כמה דברים ממש מטורפים, ואתם לא תאמינו איזה מזל יש לחבר'ה האלה. דבר ראשון... קח לך את הטמפלייט ואני משכפל אותו, סבבה? כן, הם השיגו לי גם רגע, טמפלייט. קח. תביא! די, וולף, זוז. אבל תשכפל אותו ותחזיר לי, סבבה, זה האחרון שלי. רגע, לא, היה לך אחד בצ'סטים. אוקיי. אוי, ירגוב הזה בעברית, אחי. יש לי 8. צריך עוד. שיט, זה גומר לי את כל הדיימונדס, אבל... לא את הכל. תביאו, נעשה 3 אנדר צ'סט, אחד, אין לי סיניק טאץ'. לי יש סיניק טאץ'. עזוב, אז לא משנה, עזוב. אבל אני יכול להכין עצמי, נכון? תכין לעצמך, אבל אחר כך, לא עכשיו, בואו אני פשוט אבוא לבית שלך כל פעם וישים. בשביל לשדרג את כל הדברים האלה לפול סט נדרית ארמור, אז אנחנו צריכים, אני, וגם וולף צריך, בשביל לגמור נדרייט. גם יאיר לא סיים. כמובן, אנחנו צריכים נדרייט, אז אנחנו נלך לנדר. אל הנדר! איפה הפורטל הראשי? אחי, אבל גונבים... אין פורטל ראשי. אין? אבל... רגע, חכה שנייה, אני באה. כן, אבל יש לי רק 700 דורביליטי לפיקקס, אז... יש לי רק 1085. מה זה? נראה לי חזרנו אחורה. למישהו יש בקט עם מים להיות מוכן? לי יש. לבוא אליך? אוקיי, אז חבר'ה, אנחנו מזמנים את הווידר. נייס. 3. אוקיי, אני שם ראשון. אני באמצע. אוקיי. אני שם באמצע. רגע, זה מזכיר את השיר. ספוקי סקרי סקלטון. אני האחרון, אז... שנייה, אוקיי, קדימה. לא, ספרינגרו! רציתי להיות אחרון. אחי! ווידר! לבוא לפה. חברי ווידר באלטוניה, פעם ראשונה. נייס. אנחנו ראשונים. אחי. 3. לא, אנחנו לא. רגע, אוכל. נייס. תרגו אותו. אחי, איפה הוא? לא, הוא בורח. פאק, הוא יוצא. ואם יוצא הוא שלי, תודה. ג'י. אני רק... אוקיי, חברים. 3, 2, 1. ביקון! let's go! קדימה, תזהר, תעשה. יס! אוקיי, חבר'ה, עזבתי אותם ואתם לא מבינים, כי יש לנו ביקון. חבר'ה, תראו איזה מהיר אני לא כל כך מהיר, אבל עדיין. ועוד משהו, פה התחמם לי כל הנדרייט, זה רק 10, שזה קצת. אני די בטוח שזה 2, ואני צריך יותר, אז אני אשמור אותם פה, את כל הדברים האלה, ואני אלך להשיג לי עוד, אז... אני חושב שאני אשים על החרב, כי זה הדבר הכי טוב שלי כרגע, אז... פה. חבר'ה, חרב מנדרייט. אני יודע שרציתי פול סט ארמור מנדרייט, זה ממש ארמור, אבל אין לי קישורים טובים, גם זה ממש גרוע, חוץ מהמנדינג, אז כרגע נסתפק בחרב הזאת. אז זה היה הפרק של היום, חבר'ה, זה היה ממש מגניב, אז כן. אל תשכחו לסמן ולייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולשתף את זה לכמה שיותר אנשים, להיכנס לשרת הדיסקורד, לקרוא את התיאור, יאללה, ביי!